אני רוצה להתחיל דווקא בציטוט מתוך ספרו של הסופר והמחזאי היהודי צרפתי ז'ורז' פרק, מספרו אליס איילנד. והוא אומר שאין להסתפק בשאלות כלליות ומופשטות כדי להבין את הנדידה האנושית של מיליוני אירופאים לארצות הברית. פרק סבור שעלינו להתחקות אחר הסיפורים האישיים של אותם מיליוני מהגרים שחצו את אירופה ואת האוקיינוס והגיעו לאמריקה הרחוקה. הוא ביקש לפרק לגורמים את הפסיפס האנושי של אוכלוסיית המהגרים ולבחון בנפרד כל אבן ואבן שהרכיבה אותו. וכך הוא אומר, לא לומר רק 16 מיליון מהגרים עברו במשך 30 שנה באליס איילנד, אלא לנסות לדמיין מה היו 16 מיליון הסיפורים האישיים האלה. 16 מיליוני הסיפורים הזהים והשונים של הגברים והנשים והילדים שגורשו מאדמת מולדת בידי הרעב והסבל, הדיכוי הפוליטי, הגזעני או הדתי, בעוזבם הכל, את כפרם, את משפחתם, את חבריהם, שהשקיעו חודשים ושנים באיסוף הכסף הדרוש לנסיעה, ומצאו עצמם כאן באולם כה גדול, עד שמעולם לא עזו לדמיין שיכול להיות מקום כזה כל כך גדול. ההבחנה של פרק חשובה ונכונה, ויש לאמץ אותה גם בהקשר של ההגירה לישראל. כדי להבין את מורכבותה, עלינו לחלץ את המאגר היהודי מתוך סיפור העל הציוני ומתוך המחקר הסטטיסטי כמותי, ולהפוך אותו לגיבור הרשמי בדרמת ההגירה. דרמה שעלילתה רצופה בעליות ובמורדות, בתקוות גדולות, אך גם במשברים ובאכזבות מרות. ואני סבור שההגירה היא בראש ובראשונה חוויה אינדיבידואלית ולא קולקטיבית. וזה לא משנה אם המאגר מגיע בתוך קבוצה מסוימת. בסופו של דבר, המפגש עם הארץ החדשה היא חוויה אינדיבידואלית. במחקר ההיסטורי, המסורתי וגם הסוציולוגי, נהוג להתמקד בהגירה ולא במאגר. המחקר מטשטש את ההרכב ההטרוגני של אוכלוסיית המאגרים ויוצר במקומו המון הומוגני חסר פנים ושם. תכונותיו האישיות של המאגר נעלמות והוא מאבד את ייחודו וזהותו ונבלע בתוך כלל אוכלוסיית המאגרים. ולכן אנחנו אומרים העולים מרוסיה, כאשר ברור שאין עולים מרוסיה, אפילו אולי לא מחבר העמים. יש עולה מקייב, והעולה מקייב לא דומה לעולה מסנט פטרסבורג, והעולה מדרום טוניס לא דומה לעולה ממרוקו, אבל נוח לנו להגיד הרוסים, המזרחים, היקים וכל קבוצה אחרת שהגיעה לפה. על מנת להבין את חוויית ההגירה על שלל רגישויותיה, רבדיה וגווניה, עלינו להתמקד בעולמו הפנימי הסוער של המאגר ולצלול אל תוך זרמי העומק של נפשו. וכאן, לאחר דברי הקדמה כללים, אני מגיע להגירה לארץ ישראל, מדינת ישראל. ההיסטוריוגרפיה של העליות לארץ ישראל ולמדינת ישראל בחנה ומדדה את המאגר לאור תרומתו למפעל הציוני. הוטל עליו להתיישב ולבנות ולחרוש ולהגן ולהקריב. כל עוד הוא שירת את האידיאולוגיה הציונית, השתלב סיפורו האישי בסיפור העל הציוני. לעומת זאת, אם גילה סימני חולשה ועייפות, הפך המאגר הארץ ישראלי להערת שוליים היסטוריוגרפית, חלשים, תלושים וספקנים לא רק שלא שירתו את הסיפר הציוני, אלא עלולים היו לסדוק אותו וחלילה אף להטיל ספק בחיניותו. מעטות המילים בשפה העברית שיש להן השפעה על עיצוב הזיכרון הקולקטיבי ועל האופן שבו חברה מפרשת את המציאות ההיסטורית, מגבשת את הנרטיב הלאומי ומגדירה את גבולותיו. עלייה היא ללא ספק אחת מאותן מילים
המגלמות עולם ערכים רחב היקף הכולל את סך כל המחשבות והרגשות שבעצם ההגעה לארץ ישראל. באתוס הציוני נחשבת העלייה לארץ ישראל, מדינת ישראל, כשונה בתכלית מהגירה אליה. נקודת המוצא בהבחנה הזו היא שהעולה לארץ ישראל מעתיק את מקומו מתוך הכרה אידיאולוגית לאומית או דתית, ולעיתים שתיהן גם יחד, בעוד שהמאגר מעתיק את מקומו מתוך דחיפה לשיפור מצבו הכלכלי ושאיפה להמשיך בארץ החדשה את מתכונת חייו הישנה. המטען האידיאולוגי הגלום במונח עלייה כה מושרש בשפה העברית, עד שקשה להפריד בין יהודים שהיגרו לארץ ישראל ליהודים שעלו אליה. עכשיו, בשפה העברית יש שלוש מילים ולא מילה אחת המגדירות את הבאים להתיישב בארץ: עולה, מאגר ופליט. לא כל יהודי שמגיע לארץ ישראל הוא בהכרח עולה. ההפך, אנחנו יכולים לראות בהיסטוריה של ההגירה לארץ ישראל, מדינת ישראל, שהרוב המוחלט של היהודים שהגיעו לפה דווקא ענו יותר על הטיפוס של המאגר מאשר על הטיפוס של העולה. בין מניעי ההגעה לארץ יש קשת רחבה של גורמים, סיבות ואילוצים, והעדפת המילה עלייה על פני הגירה, גם כאשר ברור לחלוטין שהיהודים שנכנסו לארץ ישראל לא באו אליה מסיבות אידיאולוגיות, או לא רק אידיאולוגיות, היא בחירה ערכית שעלולה להטות את המחקר ולהוות את מסקנותיו. הגדרת המהגר כעולה טשטשה את חוויית ההגירה ולעיתים אף העלים אותה. עם הגעתו לארץ נצבע מהגר בצבעי הלאום, מגן דוד הוטבל מצחו, ומיני הגעתו תוארו כייחודיים וכיוצאי דופן שאין דומה להם בתולדות העמים. עכשיו שימו לב לעובדה הבאה. בישראל, למרות היותה חברת מהגרים, אין אליס איילנד שיספר את סיפור ההגירה לארץ. אין לנו מוזיאון הגירה. מחנה שער העלייה נמחק כלא היה מהנוף החיפאי או מהתודעה הישראלית ועמו המאגרים ששהו בו. בנמל יפו, שהיה במשך שנים ארוכות עד להקמת נמל חיפה, שער הכניסה המרכזי לארץ ישראל עומד בשיממונו בית המכס שדרכו עברו עשרות אלפי מאגרים. עם השנים התדרדר מצבו, חלונותיו נשברו ועל קירותיו צוירו כתובות גרפיטי. בית העולים שקם באמצע שנות ה-20 של המאה הקודמת בשכונת בת גלים בחיפה נהרס גם הוא, ורכבל מחבר בין הטיילת לבין סטלה מריס. רק ארכיאולוג הגירה מנוסה וחד מבט יכול לחשוף ולגלות את שרידי המאגרים שהגיעו לארץ מהים הישר לתוך קור ההיתוך הישראלי. ואם היה מוזיאון כזה, הייתי מזמין את המבקר הראשון לבקר בו, את ישראל אלדד. חקר ההגירה לארץ ישראל מלמד כי גורמי הדחיפה בארצות המוצא היו חזקים מגורמי המשיכה של ארץ ישראל. ניתן לומר בהכללה, אך בביטחון רב, שחלק ניכר מהנכנסים לארץ ישראל ובהמשך למדינת ישראל הגיעו אליה לא מתוך כמיהה וגעגועים לציון ולא בגלל השקפת עולם ציונית, אלא מתוך שיקולי הגירה האופיינים למאגרים באופן כללי. החברה הישראלית היא חברת מאגרים, דור ראשון ודור שני וגם שלישי. כור ההיתוך ביקש להעלים את זהותם להעלים את זהותם הישנה ולאמץ את תרבות העברית המתגבשת. הפצירו בהם להפנות עורף לכור מחצבתם. ילדים יבנו גב לא רעם, התכחשו להם וימצאו מהר מדי ולעיתים בנחישות יתר וללא כל פקפוק ואיסוס את ערכי חברת הרוב הציונית. הבנים והנכדים הרחיקו מהם כל שארית של זרות, של איש היחות, ונסחפו כאיש אחד לתוך סיפור העל הציוני. דומה כי אמירתו של הנשיא האמריקני פרנקלין רוזוולט לעמו, "Remember, remember always that all of us, and you and I especially, are descended from immigrants and revolutionists." אמירה זו פסחה לחברה הישראלית שהמאגרים בה הם נוכחים נפקדים.
מהי אותה חוויה מכוננת המשותפת לכלל המאגרים שהגיעו לארץ ללא קשר למיני הגירתם, ארץ מוצאם או מקום יישובם? מהו המפתח להבנת נפש המאגר? ואילו כלים עומדים לרשותנו, למי שלא חווה הגירה, מימיו להבין אותם ואולי אף להזדהות עם קשיי המאגר ומצוקותיו? וכאן אני רוצה סיפור קצר של ראשית המאה ה-20 בארץ ישראל. הגיעה אישה צעירה שביקשה להקות שורש בארץ ולפתוח בה בחיים חדשים. היא הייתה מלאה תקוות וציפיות ונחושה לבנות את הארץ ובו בזמן גם להיבנות בה. היא ללא ספק עונה לטיפוס של העולה ולא המאגר. היא שקעה בשגרת היום-יום האפורה והמעייפת, התקשתה להתרומם ולהתאושש מהדיכאון שפקד אותה. זמן לא רב אחרי הגעתה איבדה את עצמה לדעת, ובפתק שהשאירה לקרוביה ולחבריה כתבה כך: סלחו לי כל הקרובים, באין אלוהים אין מה לעשות אף צעד אחד, החיים יפים ממרחק, אבל לי אבד המרחק, מקרוב החיים גסים ולא יפים, ואני הולכת לי, אני שלווה וטוב לי, שלום רחל, והטביעה את עצמה ביפו. התבוננותה על ארץ ישראל לאחר הגעתה אליה הייתה שונה מאופן התבוננותה על הארץ טרם הגעתה. השגרה והמציאות האפורה הקשו עליה לראות את הארץ בעיני החולה מרחוק. התברר לה כי החיים בארץ יפים ממרחק, מן הגולה, אך בארץ עצמה התגלו לה כגסים ומכוערים. וכאן נעוץ משבר ההגירה על כל רבדיו. הפער בין האופן שמו דמיין המאגר את ארץ ישראל לבין החיים שמצא בה הוא הגורם הראשון במעלה לתסכול ולאכזבה ולמרירות ולעלבון ולכעס על הארץ ועל תושביה. המרחק שממנו התבונן המאגר על ארץ ישראל התקצר, והחלומות שאיתם הגיע לארץ התנפצו והתגלתה מציאות קשה ומנוכרת. אם נבין את מהות החלום ושברו, נבין את נפש המאגר. כל מאגר ודמיונו, כל מאגר וחלומותיו, וכל מאגר ומערך הציפיות שלו בארץ החדשה. תודה רבה.